בשנת 2000 נערכה בפריז ועידה על בעיית הפליטים, ואני הוזמנתי מהצד הישראלי להשתתף בה. הוועידה התקיימה בבניין יונסקו, לא הרחק ממגדל אייפל, בניין גדול, מפואר, באולם גדול, והציגו בפניי את האיש שאמור היה יחד איתי לפתוח את הוועידה, אדם בשם סלמן אבו סיטה, שלא הכרתי אותו קודם לכן. היינו מנומסים אחד לשני, והוא נאם את הנאום הראשון, נאום הפתיחה הראשון. מיד ראיתי שזה איש יודע את הכל על היווצרות בעיית הפליטים, וכשבא תורי אחריו אמרתי שאני עומד לפני ברירה. יש לי הרבה מה להעיר על דבריו של מר אבו סיטה, אבל הכנתי הרצאה מראש של הדברים שאני רוצה להגיד. אז אני מציע שאני אנאם את הנאום שלי, ואני אזמין את מר אבו סיטה לארוחת צהריים, ואגיד לו מה שיש לי להגיד על ההרצאה שלו. כך היה, הוא נאם, אני נאמתי. בהפסקה נכנס יאסר ערפאת שהיה בעיר לברך אותנו, ויש תמונה שאני עומד על הדוכן והוא למטה, והוא מחבק אותי, הוא מנשק אותי כרגיל. וזהו. בצהריים רחל ואני ואבו סיטה הלכנו לאכול במסעדה טובה מאוד, ואז הבנתי שבדבריו דיברנו קודם כל על עצמנו, והבנתי שאבו סיטה הוא ילד בדואי שהיה כבן 8 או משהו במלחמת העצמאות. יחד עם אחיו הבכור הוא ברח לעזה. השבט הבדואי שלו היה סמוך לרצועת עזה, והוא למד וגדל נדמה לי בעיראק, הפך לעשיר מופלג בינלאומי כקבלן בניין, ותוך כדי שאנחנו מחליפים דעות התרשמתי יותר ויותר מהידע שלו, עד כדי כך שהוא תיקן לי פרטים על הקרבות שאני השתתפתי בהם ב-48, והוא העיר לי, תיקן לי את הזיכרונות שלי.